טוב, בוקר של הופעה, היום אנחנו נוסעים לצפון. קמתי כל כך מותר, אני מרגישה כאילו קמתי לבית ספר. אבל האמת יש לנו פשוט נסיעה ארוכה והופעיים ב-11 בבוקר. והיום אני הולכת לקחת אתכם כי ביקשתם כל כך הרבה לדעת איך זה נראה מאחורי הקלעים של התקופה שלנו, אבל קודם כל צריך להתחיל. בוקר טוב שמנמני, בוקר טוב נוני. הנה גם הבן השני שקיבל לפה בית חולים, גרוסטיץ' קקם. תגידו, אתם ראיתם משהו יותר יפה מהדבר הזה כשהוא קם בבוקר? בוקר טוב, נכון היופי. בוקר טוב, במה החלומות שלנו? הענק שלנו חבר'ה, מה קורה? אמא תביא לי את העוגיה. בסדר, תראו כזה עם שוקולד לבן. וואי, ממש, יש לנו מתכון באינסטגרם, רק אומרת לכם. עכשיו אני אראה לכם את אחד הסוגים שלו. תסתכל למעלה. וואו, מה לא? אתה שולט על הכל? אתם יודעים מה צריך בשביל להשלים את האווירה? שיר קריוקי! קראנו בתיאטרון הצפון, מעניין לי היום, תסתכלו את מצב השמיים, מה אתם אומרים? הנה ילדת הקפה, הפריסה שלנו, הכיבוד. וההפקה תמיד דואגת לנו שנעלה למופע עם בטן מלאה. גם אם זה אומר שצריך לשטוף את הירקות בשירותים. מה עושים בשירותים? חתכים ירקות. אין, על גן, הנה מה היא לו, הילד הרעב. לא אמרת שאתה רוצה לאכול? אז ככה נראים חדרים, יש גדולים יותר, יש גדולים פחות. תאורת איפור. זה הבגד של ג'וזף, הבגד שלי, של מיילו, של אמה, והחולצות מסיבת פיג'מות שלנו, שגם אותם אנחנו כמובן לובשים במופע, והולכת לצאת עכשיו גרסה לחורף, סט פיג'מה ארוך. אני שמה לכם את הקישור לאתר עם כל המרצ'נדייז המהמם שלנו. וכמו תמיד במופעים שלנו אנחנו בוחרים שיעלו איתנו לאתגר על הבמה מי שלובש חולצות של טרסו, או מסיבת פיג'מות, או של משפחת טרסו, כובעים שלנו. אז מה זה שווה להגיע לבושים טרסו למופע שלנו? אולי תעלו איתנו לאתגר על הבמה? עכשיו אני צריכה להתלבש. היו לנו כמה דקות עד שהמופע התחיל, בדיוק הזמן שהיינו צריכים כדי לעשות את השטויות שלנו. הנה כולם לבושים. איך אומרים? נינטנדו ביפנית. נינטנדו! איך אומרים בצרפתית? נינטנדו! איך אומרים ברוסית נינטנדו? נינטנדו! הנה העולם שלנו להיום שהולך להיות מלא בקרוב. במה שלנו, איך היא נראית? ואז רגע לפני שמכניסים קהל, הגיע הזמן לעשות בדיקת סאונד. יש מי שלקח את זה ממש ברצינות. רבותיי, ברוכים הבאים למופע של ג'וזף סטאר. הוא הולך לתת לכם את הריפוד, האם אתם מוכנים? אף אחד לא מוכן, ג'וזף.